ראיתם פעם את הגול העולה של ברברה? אפילו מסי אף על הגול הזה. מי זאת ברברה, אתם שואלים? ככוכבת כוכבת הכדורגל הנשי של ברצלונה. השנה היא שנת 2017, ועדיין נשים רבות סובלות משוויון זכויות. חשבתם לעצמכם למה נשים רבות מתקשות לצאת בספורט, ולמה הספורט הנשי כמעט ולא מסוכן? היכנסו לעבודה של בעל מסג בנשים בספורט, סיפורם בתקשורת והתקדמותם בענפים השונים. היה מעולה, לא? אבל לדעתי הבעיה שהיה לו איזה שני...